לוחץ על הגז וחולם על הפס וחושב שהוא זז, התפנה לו מרחב. ושמשהו נתקע מסתדר בשנייה, גם אם יש חריקה אף פעם לא יקנע. אז למה לא תקום, תעצור במפרץ חירום, תנסה לתקן, תהיה קצת זקן. ולמה לא תשחרר, תאהב את עצמך כמו חבר, תהיה קצת חכם ולא מתוחכם. נכנע לי שנייה והגז בקריאה מלא מהירות, לא מבין שזו שטות. הוא שולט במצב אבל זז כמו צב, לא נכנע לי שנייה והוא בבעיה. אז למה לא תקום, תעצור במפרץ חירום, תנסה לתקן, תהיה קצת זקן. למה לא תשחרר, תאהב את עצמך כמו חבר, תהיה קצת חכם ולא מתוחכם. שלבד לא יוכל לתקן, הוא נהיה קצת זקן. Yes we can.